אתם שומעים? שומעים, שומעים. מי עושה את זה? נעשה. יפה חדר. מה נשמע לכם? יפה חדר. מה הם עושות? בצפון. כן, אבל הם, מה הם? באוטו. בואי. אתם חוזרות חזרה? כן. באמת? היום? כן, יש לנו מחר בית ספר. וואי. איפה ילדים? רגע נראה. מעיין. עם טוב? עם מסכה. היא באה לי עם אמא. טוב. זה נראה לי מי שנכנס בינתיים, לא רואה שרואים פה עוד. אתם שומעים טוב? תגידי משהו, גילה. אתם שומעים אותנו? כן, שומעים טוב. מצוין. אוקיי. בוא, בוא, שולי. אני כבר הגעתי, גם אני פה. מצוין, זה שניכם ביחד, אנחנו... כמה זמן זה בערך? בדרך כלל זה 40 דקות, כזה 45 דקות, ככה זה ה... בסדר, אבל זה פחות, עד שהילדים... הבנתי, אנחנו גם מקליטים אתכם, בסדר? מה? אנחנו גם מקליטים אתכם, ככה שתוכלו אחר כך לראות את זה ו... נחמד. זיכרונות ונעימים. אתי! היי, שלום! זה יופי. אנחנו גרים באלעזר. והנה הנכדות גם תוך כדי נסיעה. לא שומע מה הוא אמר? בסדר גמור. טוב, תודה. הבנות חוזרות. כן. יופי. אנחנו... תגידו לנו מתי להתחיל. זהו, יש לנו עוד, יש עוד 3 דקות עד 6. טוב. נכון. רגע, ואיפה הילדים? שלנו? לא, הילדים ששומעים או שזה לא... אז הם אמורים להצטרף בעזרת השם. טוב. בכל אופן אנחנו מקליטים את זה. כן, כן. בסדר. יש לנו עוד כמה דקות, בסדר גם. כן, תשלחי בוואטסאפ בקבוצה שלכם. בקבוצה שלנו? מה זאת אומרת? לא, לא, לכן, לכן. לכן. את ה... לשבת. טוב. לא יודעת איך הולך, זה הולך. לא הולך. אני זדדות גם גיליקי, איך הגיע לפה? נו, יש להם. יש להם זה, יש להם כזה, טלפון. טלפון. הנה, הנה, להביא. מה עם נעמה? היי, אוכל? כן, שותה. שירה, תגידי לנעמה. הנה, חמודים. לא שומעת אותה, קטי. זה לוי, נכון או לא? נכון, נכון. אוקיי. הוא רעב כנראה. שלום. מה שלומך, לוי? לא הייתי לימדה, היא הייתה. הנה עוד אנשים. היי. מה נשמע? דודי לי, לא? יש עוד? לא, זו מניה. היי מניה. היי. מהקבוצה שלנו. ומי עוד? יש עוד. הנה הדס. יש הרבה? עוד דקה, רבותיי, עוד דקה, אתה נתחיל לדבר. טוב. לא להתרגש.
שש, אפשר להתחיל. רגע, חכה שנייה. גילי, תגיד. אפשר להגדיל את זה? לא, מה? כן, את זה אפשר להגדיל. היי. שלחתי תזכורת. בסדר, מי ש... מקסימום. הנה אורי. עוד מעט אורי, עוד לא התחלנו. זיו! היי זיו! זיו איימן שלימדה אותנו. זיו! כן, חמודה. לימדה אותנו להסתמם בטלפון. נו, אל תגידי לו. מי זה? אח שלה. שהייתה קטנה. צילמו אותה עכשיו? לא. אני משלמים אותה. בקושי הם לבד בזה, לבד באור. הנה אמיר. איפה? זה מוריאל. זה אני. מוריאל. הלאה. יאללה, מתחילים? כן, תתחילו, יאללה. טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד שבוע נפלא של סיפורים מרתקים ותיקי היישוב. היום יש לנו את העונג ואת הכבוד לשמוע את הסיפור ממשפחת זגדון היקרים. קראתם את הכותרת, כותרת מאוד מעניינת, עולה מרומניה, עולה מתוניס, במלחמת ששת הימים, הרובע היהודי, אני מפסיק לדבר, מעביר לכם את המיקרופון, בכבוד. אוקיי. תודה רבה. אז קודם כל אנחנו רוצים להגיד שתודה גדולה, באמת גדולה גדולה לגילי, לניסים ולנוער המקסים שלנו. באמת באמת כל דבר שעשיתם, שימחתם אותנו, התעניינתם בנו, באתם לשאול אם צריך משהו, זה ממש ממש נתן לנו הרגשה מאוד מאוד טובה, ואני חושבת שכל הוותיקים מרגישים כך והרגישו. טוב, עכשיו אנחנו נתחיל. אני נולדתי לפני 72 שנים, נגיד רומניה, בעצם זה טרנסילבניה, שזה בגבול רומניה-הונגריה. מה זאת אומרת? לפני מלחמת, במלחמת העולם השנייה, היה. רגע, תגידו מיקרופונים בבקשה. בבקשה את המיקרופון. המיקרופון? לא, אתם תשאירו פתוח, אתם מדברים, אבל יופי. אוקיי.
אני אומרת שזה חבל ארץ, שזה בעצם שייך לרומניה, אבל נקרא טרנסילבניה, מכיוון שלפני מלחמת העולם השנייה, זה היה שייך להונגריה, ואחרי מלחמת העולם השנייה זה הפך לרומניה. עכשיו, למה אני מזכירה את זה? כי כל זה היה תחת השלטון הרוסי, הקומוניסטי. ולמה אני מזכירה? כי לפי זה אתם יכולים להבין שבעצם החיים שם היו מבחינתי בתור ילדה, אני לא כל כך הרגשתי את השנאה ואת האנטישמיות, אבל ברור, ברור שהיה שם מלא אנטישמיות, ורק נקודה קטנה שהיא מאוד מאוד גדולה בשבילי, שההורים, אחרי שנולדתי בערך, והייתי בת 5 חודשים, ההורים שלי היו ציונים, והם רצו מאוד לעלות לארץ, ולא נתנו בגלל הקומוניסטים, אבל הם פשוט, אבא שלי עם עוד מספר ילדים, עזרו להרבה יהודים מהעיר שלנו לעבור את הגבול ומשם לבוא לארץ ישראל. עכשיו המטרה היה שגם אנחנו נהיה האחרונים, נעבור את הגבול ולהגיע לארץ ישראל. לצערנו הרב הוא נתפס עם החברים שלו והוא היה בבית סוהר קומוניסטי מאוד מאוד קשה, 3.5 שנים. רק שאני הרבה הרבה מזה לא כל כך זוכרת, כי הייתי סך הכל קטנה, אבל מהסיפורים אני זוכרת. עכשיו בואו נעבור בעצם איך היו החיים ברומניה. באופן כללי לנו היה מצוין, כלומר איך שאני מרגישה, גרנו בשכונה, לא שכונה, מסביב כולם היו יהודים, והיה איזה פארק גדול, שבחלק אחד היה נחל, כלומר זה ממש היה פסטורלי. באמצע היו עצים ודשא, ואנחנו היהודים, כלומר חלק, לא רק אנחנו והמשפחה של השוחט, ובית הכנסת היה ממש מסביב. כך שאנחנו היינו במרכז הווי היהודי, כלומר אם היה איזה קידוש או שמחת תורה, פורים, הכל התחיל מאצלנו. וההורים שלי הם ממש היו, אבא שלי היה אופה וקונדיטור, ואמא שלי קונדיטורית מהבית, אז הם אפו עוגות מאוד טעימות, ואנשים לא ויתרו על זה אף פעם, כל הזמן דיבר. עכשיו בואו נראה איך יהודים משתלבים ברומניה. בית ספר יהודי ברור שלא היה לנו, כי זה ארץ קומוניסטית, מה שכן, היה לנו, אחרי שחזרנו מבית הספר הרומני, היה לנו חדר. בחדר לימדו אותנו לקרוא קצת עברית בעברה בורוחתו, כזה, ואותיות קצת וכמה מילים בעברית, בוא נגיד, זה היה מין כזה הווי כזה, שרנו קצת שירים ביידיש וקיבלנו ממתקים וזה היה משהו מאוד נחמד. עכשיו, בבית הספר למדנו עם רומנים, היו יהודים שהלכו לבית ספר הונגרי, אבל רוב היהודים הלכו לבית ספר רומני כי הם היו פחות אנטישמים. עכשיו, היה כן משהו שהם לא ויתרו הרומנים, הם אמרו שאם אנחנו לא באים בשבת ללמוד, אז הם יוציאו אותנו מבית ספר. אז רוב היהודים הלכו לבית ספר, סיכמנו איתם, שאנחנו הולכים ללמוד בלי תיקים, בלי תיקים. כלומר, הגענו לבית ספר בלי תיקים, שמענו, הקשבנו, וכמובן שלמחרת, ביום ראשון, שזה השבת של הגויים, היינו חייבים, חייבים להשלים, והיינו צריכים למחרת ללכת למורה ולהראות לה, הנה, אנחנו השלמנו. זה היה התנאי. חוץ מזה שהיינו ממש חברות טובות, כמו שהיו לי הרבה חברות יהודיות, היו לי חברות גם גויות, הם באו אלינו, אנחנו באנו אליהם, עד כדי כך, שאנחנו לא ידענו את ההבדל, אחת החברות שלי אומרת לי ביום ראשון שהלכתי לקחת מן השיעורים, אפילו ההורים שלי לא ידעו, אם הם היו יודעים, היו אומרים לי, מה פתאום, בואי נלך לכנסייה. אוקיי, נלך, מה יש בכנסייה? אז שרו שם וכולם עמדו, ופתאום כולם התכופפו וכאילו על הברכיים, ולא ידענו, אפילו היא לא ידעה מה לעשות,
אז התיישבנו על, על הרצפה, והייתי שכולם קמו מהר, רצנו החוצה מהכנסייה, כי גם היא לא הבינה מה צריך לעשות. אוקיי, עכשיו, אם אתם רוצים כלל, מה, במה שיחקנו? שיחקנו בדרך כלל, איך אומרים, להתחבא אחרי העצים, 1, 2, 3, לי, רק לי היה אופניים, אז היינו נוסעים שם באופניים, תמיד נתתי לכולם, וכמובן, הדבר הכי נחמד היה לעלות על העצים, לטפס על עצים. אז אני בתור ילדה, לא הייתה לי ברירה, לא היו הרבה מסתכלים, אז טיפסנו על עצים. וגם היה לנו נחל, כפי שאמרתי לכם, אז בנחל, בצד הזה של הנחל שהיה קרוב אלינו, פשוט היינו שם עולם ומלואו, הבובות שלנו והפרחים, ובאמת היה ממש, ממש טוב. אבל תמיד, תמיד ידענו שאנחנו יהודים, ותמיד ידענו שבאיזה, תמיד, תמיד זה היה בבית, באיזשהו שלב, שאנחנו נגיע לארץ ישראל. מה עוד? אחות של... של אבא שלי, ואח של אבא שלי הגיעו כבר לארץ. אז היינו, אנחנו, כלומר, אנחנו כל הזמן אבא שלי ביקש אני יודעת, סיפורטטי, אני לא יודעת איך קראו לזה, הוא רוצה לעלות לארץ. הם אמרו, לא, עוד לא, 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 לא. עכשיו, אבא שלי היה מזל מאוד, הוא היה אדם מאוד מהימן ומאוד האמין בו, כך שבהתחלה נתנו לו איזה עבודה כזו, היה איזה קואופרטיב של ירקות פירות, והוא היה שם איזה קצת עוזר, וראו שהוא מאוד יוזם ומאוד טוב, והכל בסדר, נתנו לו להיות, אחרי שנה, שנתיים, נתנו לו להיות המנהל של, של הקואופרטיב הזה, וכמובן שנתנו לו גם להביא הביתה את הדברים. פעם בשנה הוא היה מביא לנו תפוז ג'פו, זאת אומרת, תפוז שבא, הגיע לרומניה מארץ ישראל. אז אני רוצה להגיד לכם שתפוס כזה, עוד אף פעם לא אחת תפוס כזה טעים. זה היה טעים, זה היה ריח של גן עדן, והריח של הגן עדן נגמר, זהו, בארץ אין לנו תפוזים כאלה, לא יודעת למה. טוב, מה עוד אני רוצה להגיד? אוקיי, עכשיו הדבר מאוד מאוד, איך אנחנו הרגשנו שאנחנו, לא רק כמה שאנחנו מאוד מאוד רוצים להגיע לארץ ישראל, כל יום ההורים שלי היו נכנסים בחדר הכי פנימי, והיינו שומעים, אבא שלי ידע טוב מאוד עברית, אמא שלי ואני לא, אבל הוא היה שומע כל ישראל, ברדיו. לא שמענו כל כך טוב, אבל, ואז הגיעה שנת 1956, הייתה מלחמת סיני, בארץ היה מלחמת סיני. ואבא שלי מאוד מאוד נכנס לדאגה, כי אחותו ואחיו גרו באשקלון. באשקלון זה היה הגבול עם העזתים, לצערנו הרב, הם היו פדאונים, שהיו כל לילה, היו מגיעים, היו עוברים את הגבול שם, והיו או יורים, או הורגים, או גונבים את הפרות, את הסוסים שהיה לאנשים, כל מה שבא ליד, את התרנגולים, הכל. אז אבא שלי מאוד מאוד דאג, ברוך השם המלחמה פחות ויותר נגמרה, לא, אנחנו הצלחנו ולא הם, אבל זה עבר, וב-58 לא יאומן, פשוט לא יאומן, כאשר אבא שלי כמה פעמים בשנה הולך ומבקש שאנחנו רוצים לעלות לישראל, כל הזמן הזכירו לו את זה, אתה היית בבית סוהר ואתה עשית דברים בלתי חוקיים ולא מגיע לך וזה, פתאום ב-58, וממש זה היה בחודש לפני החגים, הוא מקבל, אומרים, באים מהסקורטטה, תוך 3 ימים אתם לא פה, זהו. בשעה זו וזו, בעוד 3 ימים אתם נמצאים ברכבת שם, בבוקרסט, בעיר הבירה, ותגידו שלום לרומניה. אבא שלי לא, מרוב שמחה, הוא לא ידע מה לעשות, מהר, מהר, אי אפשר היה לקחת כלום, כלום, חוץ מאיזה, קופתה, שנתנו לנו פשוט לקחת את הכלי מיטה ועוד כמה דברים ממש קטנים. אז ההורים שלי אמרו, כל אחד שילבש 2 תחתונים ושתי גופיות, מכל דבר לבשנו 2, הם גם לבשו 2 מעילים, הכל, לא היה לנו כלום, כלום, כלום.
הדרך לכאן היה מאוד נחמד, רק בזכות זה אני הייתי בחוץ לארץ, יעני, כי מאז שאני בארץ לא יצאנו, עברנו דרך הונגריה ממש, היינו בערך פחות משבוע. עברנו בווינה, היינו שבוע, היינו ברומא שבוע, והיינו בנאפולי שבוע, ואחר כך היינו בערך 7 ימים, אולי יותר, באונייה, מחלקה ראשונה, פשוט, הופה, אתם רואים אותנו? כן, כן. כן, כי אתם נעלמתם, אתם נעלמתם משום מה. לא נורא. אוקיי, נמשיך. כן, בבקשה, לא לחזור על זה, לא לשחק עם השיתופים, להשאיר את זה כמו שזה, אנחנו רוצים לשמוע את גברת זגדון. אוקיי, זהו, הגענו, אנחנו רצינו כמובן להגיע לאשקלון, אז אשקלון עדיין, ארץ ישראל לא הייתה מוכנה לקבל כמות כזו גדולה של עולים חדשים, כי לפנינו, הגיעו מכל הארצות, באמת, הגענו בסוף לקריית גת, שזאת הייתה באמת אחת הערים הכי קולטות של מכל הארצות, אבל טוניס, אלג'יר, לוב, מרוקו, רומניה, הונגריה, פרס, באמת מכל הארצות. דווקא מארצות הברית, אז זה עדיין לא היה במודה לעלות לארץ, אבל אחר כך, ומה שאני רוצה להגיד לכם, שמאוד שמחנו, וכמובן אוטובוסים לא היו כמו היום, אז שמו אותנו במסעית, באמת כמו של פרות היום, זה היה היום, נסענו 4 שעות, הגענו לקריית גת, ואימא שלי הייתה מאוד מאוד פדנטית, והייתה מאוד עירונית, ירדנו מהמסעית, והכל לבן, היא חשבה שזה שלד. אז אמרו, וואי, איזה שלד פה. אז מישהו אמר, זה לא שלד, אז מה זה? זה נוצות. מה? איזה נוצות? מתברר שהאנשים היו שם כמה שוחטים באזור, והיו שוחטים, וכמובן את הנוצות חילקו לכל העיר, ככה שזה יהיה נחמד, וזהו. עוד משהו אני רוצה להגיד, שהיה לנו מצוין, זה שבאו, הקיבוץ גלויות הזה, זה היה מעולה. היינו חברות בנפש, ממש חברות בנפש, עם ההונגרים, עם המרוקאים, עם הטוניזאים, עם הלובים, עם הרומנים, כולנו היינו ממש... ממש הלכנו אחת לשנייה, באמת היה מדהים, מה עוד? מאוד דאגו לנו, כי ההורים עדיין לא עבדו. קיבלנו בכל ארוחת עשר, קיבלנו כל הזמן, קיבלנו מלחמנייה ושוקו, והיה לנו בצהריים, היה ארוחת צהריים, לא מתאמה, אבל ידעו שאנחנו עם משהו חם, ו... משהו, וזה היה ממש במקום, והחשוב ביותר שאני רוצה להגיד לכם, מורים כאלה עוד לא היו ולא יהיו. זה מורים בנפש, הם נולדו להיות מורים. אז היה צריך ללכת לצבא, ומי שרצה להתנדב, להיות מורה, נתנו לו אפשרות ללמוד מספר חודשים, הוראה, כמובן, מה שהיה אפשר, ואז הם באו לערי הספר, ואחד מהם היינו אנחנו, לא יודעת איך הקדוש ברוך הוא שלח לנו, את המורים הטובים ביותר, עד כדי כך, שאני יכולה להגיד לכם שלפני שנתיים, עשינו פגישת מחזור עם המורים, ועם כל התלמידים שגמרנו ללמוד כיתה ח', זה היה משהו פשוט, זה היה משהו עולמי, ועוד משהו, המורים היו נשארים, הם לא קיבלו גרוש, היו נשארים אחרי בית הספר, ועזרו לנו כי לא ידענו עברית. אז מי שלמדה מהר, יופי, מי שלא, אז עזרו. אחרי, כל יום אחרי הצהריים ב-4 היה לנו בני עקיבא. שם באמת עשינו דברים מדהימים, טיולים, הכל, אבל אחד הדברים היה
שהם היו עדיין יושבים עם תלמידים ומלמדים אותם באמת עברית, לכתוב, מה שהיה אפשר, שירים, לנגן אפילו על, על חלילית וכו', ודברים כאלה. עכשיו, מה עוד רגע? אז עוד דבר, רגע, זהו, אחרי כיתה ח' אני למדתי באולפנה כפר פינס, זה היה אולפנה הראשונה בארץ, שכמובן כולם היו, כולם היו ישראלים שנולדו בישראל, אני היחידה שכבר הייתי בארץ, נדמה לי 3-4 שנים, קראו לי העולה החדשה, למה היה לי מבטא, מה זה של עולה חדשה, אבל זה היה לי טוב, כי כולם, כולם באו לעזור לי. אז זה היה מצוין. שואל אומר גם לספר שהם, הם היו ישראלים, והיה להם, זה היה מאוד מיוחד. אני הייתי מיוחדת במשהו אחר. אבא שלי היה קונדיטור, כל פעם בשלושה שבועות היינו נוסעים הביתה, כל פעם, היו לי שתי מזוודות, מזוודה אחת בשביל הבגדים, ומזוודה אחת בשביל עוגות ודברים טובים. עוד לא, עוד לא הגעתי לאולפנה כבר, המזוודה נפתחה וכולם אכלו, ואני השתדלתי אמנם קצת לשיר, שיהיה לנו גם יותר מאוחר, אבל לא תמיד בתנך. זהו, ואחרי האולפנה, הייתי מחזור שלישי, ברוך השם, זה היה מצוין. עד היום אנחנו בקשר הבנות, אנחנו גם עושים פעם בשנתיים, פעם בשלוש שנים, עושים מפגשים, ועוד משהו, שהייתי במחזור הראשון שבת שירות לאומי. היינו, זה היה ממש בהתחלת מלחמת ששת הימים, הייתי בעזתה, בנתיבות, שמענו את כל הבומים שהיו בעזה ומהדרום גם, עזרנו שם בעיר, עזרנו, איך אומרים, המטרה היה ללמד אותם עברית, כן, ולהיות קומונריות. בבני עקיבא, אז היינו קומונריות וגם מדריכות קומונריות, ובגלל המלחמה פשוט היינו צריכים גם לעזור במלח, או לא יודע איך קראו לזה, להעביר אוכל הבונקרים שהיו שם, ובזה נגמר שלב אחד. עכשיו שמואל יספר ואחר כך יספר, כמובן שאני ושמואל למדנו באותו בית ספר, כיתה ליד כיתה, אבל לא היינו חברים בהתחלה, רק בכיתה י"ב. עכשיו שמואל יספר את שלו, בוא, שמואל יבוא לפה. אני נולדתי בשנה. בוא לכאן. אני פה זה בסדר. אתם רואים אותי, מה את חושבת? יאללה, בוא. אני לא כזה קטן. בשנת 1947 אני נולדתי בעיר טאטאווין שבתוניסיה. עכשיו, היינו בסך הכל במצב כלכלי טוב מאוד. הייתה לנו חנות גדולה, והיה לנו בתוך החנות, מסביב, היה לנו דירה של שתי קומות. בתים. והיו שם מלא מלא חדרים. כל מי שרצה, בא, אנחנו לא לקחנו כסף בשביל מי שבא לגור. כן, צריך, אני צריך כסף. הייתה לנו חנות, התופעה הייתה כאשר לצרפתים, היו בכל תמידים, הם באו לכם הרבה שנים ושלטו על האינטוניסיה בכלל, וגם אנחנו היו בתוך הקבוצה הזאת. אבא שלי היה מומחה לכל מיני סידורים, עם כל מי שרצה לקנות משהו, היה מביא לו. רוצה דג, מביא לו דג. רוצה פסטרמה, מביא לו פסטרמה, מה שהוא רוצה, מסמרים, כל מה שרוצה. שוקולד. שוקולד, הוא השוקולד. אני אספר לכם סיפור על השוקולד. הייתה פעם, תקופה לפני חג המולד של הגויים, היו מביאים, אבא שלי היה מביא שוקולד בגודל של בן אדם. אז משהו לא יאומן, לא יאומן איזה דברים. עכשיו, ב-1958 נאלצנו לעזוב את העיר שגרנו בה. למה? החבר'ה, כמו שיש לנו פה ליד, בעזה וכו', שם גם היו. אז הערבים רצו לחנוק אותנו, לשחוט אותנו, לזרוק אותנו. באותה תקופה
אבל היה צריך למכור את כל מה שהיה לו. את הבית ספר, היה לו בית ספר, ואת המוסך, היה לו מוסך, ואת הבית הגדול, הכל מחר במחיר, חצי מחיר. וברוך השם, עברנו, עזבנו את, את העיר שגרנו בה לכיוון טוניס. עכשיו, היינו צריכים להגיע לטוניס. למה להגיע לטוניס? כי שם זה עיר הבירה. עיר הבירה זה משם יוצאים לאן שרוצים להגיע, איך אנחנו רוצים להגיע לארץ. אז עברנו משם לצרפת קודם? כן. ואחר כך? לנפולי. כן, עברנו לצרפת, ומצרפת נסענו ישר לנפולי, ושם היינו תקופה די קצרה יחסית בנפולי, לא הרבה זמן. בצרפת הייתם... בצרפת היינו 4 חודשים. זה ממחנה מעבר כזה. מחנה שלא נדע איזה מחנה, סגור, עם גדר מסביב, רק אנחנו, רק היהודים נמצאים בתוך הגדר. אין אף אחד אחר, רק היהודים, וכשהיינו צריכים לקבל אוכל, היינו הולכים עם, איך קוראים לה, הדברים האלה? עם... לא זוכרת, לא משנה. היינו לוקחים את הדברים האלה שהולכים לשם, מחכים בתור, מחכים בתור כל דרך, עד שמגיעים, מקבלים את המזון וחוזרים חזרה למעברה. עכשיו, היינו שם, אמרנו, קרוב ל6 חודשים, ומשם עברנו ישר לנפולי, ומנפולי היינו תקופה די קצרה יחסית, ולאחר מכן, עלינו עם האונייה הכי, הכי, הכי טובה שהייתה אז בזמנו, שקראו לה ארצה. ארצה. אתם יודעים מה זה ארצה? זה לא כמו שהם באו, נתנו להם איזה אונייה? להונגרים נתנו את האונייה הכי טובה. לירושלים. והיה להם שתי קומות, לנו הייתה קומה אחת. אבל היינו בים, 7 ימים רצופים, רבותיי. כל האנשים הזקנים היו, הלכו למות, כולם. כולם שכבו, היו על הפנים. יש לנו עוד 10 דקות שנספק. זהו, הגעתם לקריית גת. הגענו לחיפה קודם כל. לחיפה איזה מקום נפלא, איזה אהבה. של הארץ הזאת, כולם ירדו, נשקנו את האדמה קודם. כולם נשקו את האדמה. ארץ ישראל, רבותיי, חיפה, מי היה לו מקום כזה בארץ? רק אנחנו קיבלנו את המקום הכי יפה, את חיפה. ומחיפה, בשעות הערב, שלחו אותנו לעין שריד. עין שריד, אתם לא יודעים מה זה עין שריד. זה מעברה עם 7-8 צריפונים קטנים, וזהו. והשירותים בחוץ, ורק חול וחול, כל מי שנכנס שם, הרגליים שלו טובעות בתוך החול. וזה אגב, אתם יודעים איפה זה עין שריד. עין שריד זה ליד עין ורד. עין ורד זה היה מקום נפלא, איזה יופי. וליד זה היה גם תלמון. תלמון. משם, אני לא יכולתי להישאר. היה לי אח בזמנו שבא ארצה לבנינו, שנתיים לפנינו, והוא גם בקריית גת. אז אני עברתי ישר לגור בקריית גת, ומאז אני בקריית גת, עד שגמרנו את כל הסיפור הזה עם הבית ספר, ועם הילדים, ועם הילדות. אוקיי. טוב, אנחנו נעבור ישר, מכיוון שהזמן רץ, אנחנו נעבור ישר ל... איפה גרנו? בעיר העתיקה? לא, לפני כן. הוא למד בקריית נוער בירושלים, זה היה נחל תעשייתי, כולם עשו יחד טירונות, ואחרי הטירונות הם התחלפו, ובסופו של דבר הפועל המזרחי ביקשו מהם מאוד מאוד ליישב את עיר העתיקה, מיד אחרי שכבשנו אותה, כי עדיין היו זורקים בקבוקי תברה, והיו זורקים, איך קוראים, נו, רימונים, הכל, כן, ממש היה מסוכן, אז הם היו מפטרלים,
כלומר, היה להם, הם היו מצד אחד מפטרים, מצד שני הם היו הולכים גם לעבוד, ביום היו חלק הולכים לעבוד, חלק בלילה, וככה איכשהו יסתדר, זה נקרא התנחלות מוריה. גם נכתב לפני 3-4 שנים, הוצאנו ספר, כל החבר'ה, על התנחלות מוריה, שבעצם זה היה, לא יודעת אם אתם הייתם שם, תהיו שם, זה ליד, זה ברחוב גלעד, ויש שם לזכר 48 אנשים שנפלו שם, שנקברו בעיר העתיקה אחרי, בזמן המלחמה, מלחמת, עוד מלחמת ב-48, הם נקברו שם, ולזכרם יש שם גן עד, והחיים שם היו מאוד נחמדים, מה שכן, ענק, הם חי, טוב, אתה רוצה לך? אוקיי, ב-40, רגע, 69, כבר, זה כבר היה יותר מפותח, כבר היה, ישיבת הכותל התחילו כבר לבוא, אבל עדיין היה מאוד מאוד מסוכן. מי שבנות או נשים שהיו רוצות להגיע, אי אפשר היה להגיע רק על ידי ליווי משטרתי או ליווי של החבר'ה עם רובים, היו גם נפגעים, לא היה קל בכלל. לאט לאט ברוך השם באו עוד יותר אנשים, ושם ב-69 שמואל ואני התחתנו ברחבת בית רוטשילד. ממש, ממש, הרחבה המקבילה לרחוב גלעד שגרנו שם, רחבה מקסימה, כשאתם בטח כולם מכירים את זה כבר, אז היא הייתה חצי, אולי חצי בקושי מוכנה, הכל היה בחוץ, עדיין לא היו קייטרינג, היה קייטרינג אחד בירושלים, וזה היה היחיד, כך שברוך השם, לא בזבזנו את הכסף. גרנו בהתחלה, הפועל המזרחי ששלח את החבר'ה, מהצבא, דאגו לנו לחדר, בלי שירותים, בלי מטבח, בלי מקלחת, בלי כלום. גרנו שם בערך כשנה, קצת פחות. אחר כך הם דאגו לנו לדירת חדר, שכדי להיכנס לישון, היינו צריכים להתכופף ולהיכנס ככה בכיפוף, אבל לא התלוננו, היה בסדר גמור, ממש היה בסדר. אחר כך כמובן עברנו לדירה יותר גדולה, ובשלב מסוים החבר'ה ראינו שכבר מתחילים לבוא הרבה אנשים, כבר באמת, כבר עיר העתיקה גדלה, וממש כבר גרו הרבה אנשים, ישיבת הכותל התפתחה מאוד יפה, וכבר הדרכים היו בהרבה יותר פתוחות, ואומנם עדיין היה צריך ליווי, אבל היה ממש הרגשה טובה, גם היינו כמו קיבוץ, אם היה איזה אירוע, כולם היו מוזמנים, וכל מי שילדה אחד הזר לשני, וזה היה באמת חיים מאוד יפים, אבל ראינו שכבר עשינו את שלנו, צריך עכשיו לעשות משהו אחר, ואז כל החבר'ה החליטו שאנחנו הולכים לפתוח, יישוב חדש. כן, אבל לפני כן. לפני כן, נו. לפני כן נולד מוריאל זגדור, הוא הבן הראשון שנולד, הרי המלחמה ברוב היהודי. למה קראו לו מוריאל? כי חשבה בהתחלה שתהיה לה בת, שתקרא לה מוריה. אבל זה היה בן, אז צריכים למצוא לה גם שם. אז מצא לנו את השם של מוריאל. ומאז עד היום הוא נשאר מוריאל. יפה, וחברים שלנו התחתנו שנה אחרינו, שאנחנו היינו, עשינו להם את השידוך, ולהם נולדה בת וקראו לה מוריה. אבל הם לא התחתנו. זהו, מה עוד? מה? רגע, מה עוד? זהו, אז בקשר ליישוב הזה, אנחנו ממש במשך כמה שנים, 3 שנים, התראינו כל החבר'ה, היינו כל כמה שבתות, היינו הולכים למקום אחר, פועל המזרח היו באים, היו מנסים לעזור לנו כדי למצוא איזה מקום, אבל לא מצאו, אמרו שאם יהיה לנו 60 משפחות, אז הם יסכימו. אבל לא היה לנו 60 משפחות, היה לנו רק 25, אז לכן כל אחד התחזר, כל אחד במקום אחר. אנחנו הגענו ברוך השם לאלעזר, לא מצטערים, ברוך השם, גם פה לא היה קל, החבר'ה הוותיקים יודעים את זה, אבל הנה עברנו גם את זה ונעבור גם את הקורונה, והכל ברוך השם בסדר. רוצים לשאול שאלות?
יש זמן לשאול שאלות? הנה מוריאל שלנו, הנה מחולה. רוצים לשאול שאלות או שאי אפשר? רגע אחד, רגע אחד. עוד לא גמרנו את הסיפור. לא גמרנו, עכשיו אנחנו נספר את הסיפור, מה היה במלחמה. אני גויסתי לפני מלחמת יום כיפור, וגויסתי בצפון, במצדת כוח. היינו שבועיים לפני שהתחילה מלחמה, ואחרי שבועיים שלחו אותנו להר דוב, הר דוב, רבותיי, שמה... היינו שם קרוב לחצי שנה בהר דוב, שם הייתה שם מלחמה עצומה, אמנם אנחנו לא הרגשנו בזה כמעט כי כל הזמן המטוסים כמעט ו... מה זה? לא נורא, הכל בסדר. מישהו משתעל? כן, נו. לא, לא משתעל, אני צריך להסביר לכם שהתקופה הזאת חלפה. איך נראות מהקורונה עם השיעול הזה? מה? מי זה? מי דיבר עכשיו? מוריאל. מוריאל. טוב, חבר'ה, תודה רבה על ההקשבה, ואני מקווה שיהיו עוד הרבה סיפורים של החבר'ה שלנו פה, הוותיקים. גילה. כן. כמה דקות? כמה? יודעים כמה? יש עוד כמה דקות? כן. אז מה אתם רוצים? הנה! חכת מצלמה מהפעם. מה אתה רוצה להגיד, אלי? אמא, הוא כל הזמן עושה אפצ'י. לא, לא, לא. זה לא אני, אבל הדברים האלה מרגשים מאוד. אני, התקופה הכי יפה שלי בחיים הייתה ברוב היהודי בעיר העתיקה. אני באתי לשמור על הילדים הקטנים, מוריאל, וזה היה מדהים, היו לי שם חברים, אנשים, בנים, הבן של הרב גץ, זכרו לו לברכה, היה שם איזה אחראי על הסוכנות, הבת שלו, נכון. היינו, היה לה שם, זה נקרא כיכר בתי מחסה, ושחקנו ברחבה, נכון. זה היה מדהים, מדהים. יפה, מה עוד רגע, מה עוד אפשר אלי, מה עוד, מה שכן, טוב, מוריאל נולד, וכמובן שהוא יצא ילד מאוד, מאוד לא רגוע, שובב קטן, וברובע, ברובע היו, כל הרובע, הייתם שם, ודאי אתם ראיתם, זה היה, היה אפשר לעבור מגג אל גג, ממש. מגג לגג, ומדי פעם אני ושמואל והחברים עברנו מגג לגג. הוא תפס את העניינים לבד, היה בן שלוש, והתחיל לעבור מגג לגג, בלי שום פחד, באמת, זה היה ממש מזל מהשמיים. ואנחנו וערבים שם והכל, ולא, אנחנו קוראים לו מוריאל, מוריאל הבאנו רב כל מוד, אין שום דבר, עד שבסוף הבאנו את המשטרה, וכולנו חיפשנו, ממש נכנסנו מה... אחרי זה, כנראה שהוא בכל זאת שמע אותנו. שלום, הוא עושה לנו מלמעלה, מהגג, הוא עושה לנו שלום, מה אתם רוצים? זהו, זה, ואני רוצה להגיד לכם שברובע, גם, זה היה באמת כמו קיבוץ, ממש כמו קיבוץ. לא רק כמו קיבוץ, גם אנחנו, אני ושמואל, הרגשנו, היה לנו בית קטן קטן, וכל פעם הרי אז, כל עם ישראל באו לכותל, כן? כולם, לא היה אחד שלא בא לכותל. זה לפחות לקח שנתיים, שלוש, כולם באו לכותל, ארבע, חמש, כולם. כל החבר'ה שלנו, מכל הארץ, לפני שהגיעו לכותל, קודם הגיעו אלינו. אז הם ידעו שאצלנו יכולים לשתות, לאכול, לנוח, ואז עברו הלאה. חזרה הם גם כזו דרכם, כן? אז היה גם ממש נחמד, כלומר, פגשנו המון המון חבר'ה, ובאמת היה, כמו בפועל שהיה יישוב שיתופי, זה ממש הרגיש כמו יישוב שיתופי. רק אחרי שכבר העיר העתיקה גדלה, ובאו כבר אנשים, הרבה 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 משפחות, זה התחיל להיות, לא יודעת, כבר לא בדיוק לרוחנו, אז החלטנו שזה, שאנחנו... הנה, שמואל נזכר בעוד משהו. אנחנו לא קיבלנו, אז הבטיחו לנו שאנחנו נפתח את הרובע, נקבל חנויות, לא חנויות, אלא בתי מלאכה וכו', קיבלנו קדחת מיץ עגבניות, ושלחו אותנו הביתה. תלכו, תסתדרו ממה שיש, זה מה שיש.
וזהו. כלומר, לא, מה שהיה, שהחבר'ה, שהם היו בעצם בצבא, אז פועל המזרחי יכל לנווט אותם לפי הצורך שלהם. אז הצורך שלהם באמת היה שהפועל המזרחי יישבו ברובע, ואיך הם הבטיחו? הם הבטיחו שהם יפתחו כל מיני מפעלים. היו דפוס, היו נגרים, היו מכניקה, שמואל היה מכניקה, וטוב, חיכו, דפוס דווקא כן נפתח בהר ציון, כן נפתח על ידי חבר'ה קצת יותר גדולים, גם מקריית נוער, ואחר כך הם ראו שאין, לא, פועל המזרחי לא עושה כמו. כל אחד מצא עבודה בירושלים. השמואל עבד ב... איך קוראים לזה? ב... קריית נוער. בתעס. לא, בתעס, בתעס. הוא עבד כמה שנים בתעס. כן. דווקא זה היה, כלומר, הוא... המקום. היה מקום מאוד טוב אז. וזהו, והיה אז, אני זוכרת שגם היינו מרכז העניינים בעיר העתיקה. איך? כמובן שגם היו בנחל בנות. אז הבנות באו כי היו בנים. אחר כך, כמובן, שערי צדק. למדו שם הרבה בנות שהכרנו. אז גם כל... מה זה? נו, בחגים, בפורים, בכל ה... תמיד, תמיד היינו מזמינים את כולם, והייתה אווירה מאוד נחמדה, מאוד נעימה, מאוד התחלתית כזאת של אנשים שרוצים לתת, לתרום, והלוואי שנזכה עוד, אם לא אנחנו, צאצאינו. בן, אולי משפחת זגדון הרחבה, אתם ברוך השם פה ככה תופסים כמה מסכים ביחד, אתם רוצים להגיד משהו כאן ככה כתוספת לראשי המשפחה? אני רוצה לשאול. גילה, לפני שאתם אומרים משהו, אני פשוט רוצה להגיד ששמואל, גילה הזכירה שהוא למד בקריית נוער, שמואל בנה לנו את המחיצה הראשונה של המושב השיתופי שלנו. נכון, צודק. עד היום אני זוכרת את זה, זה היה כל כך יפה, זה היה הראשון. אז אם מדברים כבר על תרומה למושב השיתופי של משפחת זגדון, לא נשכח את המחיצה ששמואל בנה. תודה, תודה. דרך אגב, חלק, רק חלק קטן מהמחיצה שאני לא יכלתי להיפרד מזה, כי אני מאוד אהבתי כמו שאת אומרת. אז שמואל עשה בסלון, הוא עשה, איך קוראים? סורג מזה. אז זכר לחורבן. זה לא היה חורבן, זה היה מאוד מאוד יפה. לא, לא, זכר לא. אחר כך עשו כבר דברים אחרים. מה יש לתפארת להגיד, חמודה שלי? אפשר לשאול שאלה? למוריאל יש משהו להגיד. אין לי מה להגיד, אני יכול לשאול שאלה? יש זמן רגע? כן. אני רוצה לשאול לאבא ואמא, סבא וסבתא, הם גם, יש להם נינים כבר, כפי שאתם בטח יודעים, חלק מכן. יש להם כבר נינה. נינה ונין. ונין ג'ינג'י. כמו דוד המלך. זגדון זה, לא יודע אם אבא שלי אמר, זה גזע דוד ונכדיו. אז זה כבר נינה. שתי תיבות. אבל רציתי לשאול מה אתם חושבים על הדור הזה, על הדור הצעיר, זאת אומרת, עוד שתי דורות אחרינו, דור אחד אחרינו, מה אתם אומרים? הרי יש המון בעיות עם הנוער ועם הדור, יש לא מעט אתגרים, אבל מה אבא ואמא, מה אתם חושבים על הדור הזה? מה שאני חושבת, שבאמת באמת זה דור אחר, מכיוון שהכל השתנה. לא יודעת אם זה לצערנו ולטובתנו, יש בזה דברים טובים ולא טובים. אני לא כל כך, אני לא יודעת, אני שומעת הרבה שהדואר הזה, שהנוער הזה לא כל כך טוב, ולא, אני לא מסכימה בשום פנים ואופן. הנוער הזה מדהים, מקסים. זה הרבה הרבה תלוי גם בנו. איך אנחנו רואים אותם, איך אנחנו מקבלים אותם, ואיך אנחנו מדברים עליהם. ברור, אם אנחנו נגיד שהם לא טובים, ברור שהם לא, גם אנחנו ראינו מאחו. אם אנחנו אומרים הרבה שהם לא טובים, אז הם יתנהגו בהתאם, אבל אם הם ישמעו כל הזמן שאנחנו מפרגנים להם, ושאנחנו אומרים להם, והאמת שהאתגר הגדול יותר זה שלנו, לדעת איך להסיק אותם,
איך לתת להם את הדברים שבאמת הם צריכים ושאנחנו רוצים שיהיה להם. כי מה נעשה? הנה, אחד הדברים, באמת, אחד הדברים, שאנחנו באנו לאלעזר, ואני לא מצטערת לרגע, למרות שהיה לנו קשה מאוד בהתחלה, שעיר העתיקה אומנם היה בסדר, זה לא היה בתוך ירושלים. אבל מה הם יכלו לתת מעיר העתיקה לירושלים מתי שהם רצו ואיך שרצו? קצת פחות מאשר נגיד אם גרים בתוך ירושלים. ופה בגוש עציון משגר, זה לא היה קל לתת מפה לירושלים. כלומר, זה גם מצד אחד היה אפשרות לתת, אבל זה היה מוגבל, ואני מאוד שמחה על זה, כי אני חושבת שרוב הילדים שלנו, בגלל זה, הם כן נשארו, איך אומרים, הולכים בדרך האבות, והם כן ילדים מאוד טובים, ואפשר אחד-אחד על האצבעות לראות שהם מצליחים, וגם הנוער היום, שהתפגשנו אותם כמה פעמים, הם מדהימים, מקסימים. צריך באמת לדעת מה לתת להם, איך לתת להם וכמה לתת להם. וזאת המטרה, זאת גילה שיכולה לתת להם כל מה שהם רוצים. לנו יש סך הכל 30 וכמה נכדים. הכל בסדר. הכל בסדר. בלי עין הרע, בלי עין הרע. בלי עין הרע. בלי עין הרע. אז כולם, כולם מבסוטים, כולם רוצים לבוא אלינו. אין דבר כזה שלא רוצים לבוא. כן. נכון? אוקיי, אז תודה רבה, באמת תודה רבה לכולם. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם, שמואל וגילה יקרים. תודה רבה לכל משפחת זגדון, אנחנו ברוך השם זוכים להיפגש איתכם בשלושה דורות. הבית מדרש, ואנחנו באמת מפגשים נפלאים, אתם כל כך מוסיפים וכל כך תורמים עם הכוח התוסס שלכם, החי שלכם. שאני מבין גם מאיפה מגיע זגדון הזה, דוד המלך, הכוח המתקין של להיות תוסס, זה אנחנו מבינים ברוך השם, ואנחנו שומעים את עצמנו איך לא עשינו את זה לפני כן, ברוך השם כבר שלושה שבועות עברו, ואנחנו באמת לומדים. סליחה, מי הדובר? ניסים מגילים, בית מדרש באור פניך, השם זיכה אותנו להיות, ליזום את הדבר הזה, אז... לא רק זה, לא רק זה, הרבה דברים מצוינים, עם הנוער, הכל, הכל. לימודי קודש, לעזור לוותיקים, שיעורים מפה עד הודעה חדשה לכל הסוגים, מכל הסוגים, מכל המינים, עם הרבה שפות, באמת משהו כזה, אני לא... בגילה, תודה. ברוך השם, ברוך השם. אז זהו, תודה רבה, עברנו פה עוד שבוע נפלא, סיפורים באמת נפלאים ביותר. יש לנו עוד הזדמנות לשמוע את זה עוד פעם, את הסיפורים, גם עבור הדור הבא, יש לנו גם, תשימו לב, מסביב למסכים, גם יש הרבה מהנוער שהצטרף ושומע אותנו, וגם בהקלטה ישמעו אותנו. אנחנו מאחלים לכם כל טוב, אריכות ימים, בטוב ובנימים, שמחה, ועוד הרבה הרבה כוח תוסס, בעזרת השם. ושבוע הבא ניפגש עם שילה וציפי גל, יושב ראש המועצה הראשון של גוש עציון, השנים הראשונות בגוש, תצטרפו אלינו, בעזרת השם, שיהיה לכם שבוע טוב מבורך, בשורות טובות, כל טוב. תודה רבה. חייקי! חייקי! שייה! תודה רבה לכולם. שייה, מה נשמע? תודה רבה, סבא וסבתא היקרים. סבא וסבתא, הייתם מאלפים. תודה רבה. תודה רבה. אשרינו שזכינו. אמן, אמן. אשרינו שיש לנו סבים כאלה. ותודה לבאור פניך, לניסים וגיל. חייקי, איפה את? אצל אמא? את אצל אמא? לא? אצל לה רגע, יש לנו עוד כמה דברים. לא, נגמר. נגמר, אז למה אנחנו רואים? אפשר?